זה אחרי ערב של שכרות. זה 1, זה 2, זה 3. ויום אחרי אף אוזן גרון. כואב לי הגרון באמא שלך. די, תעזוב אותי. הרחבת לי היום הרבה. עשית לי חניקה. למה לא שחררת שאמרתי לך לשחרר? בוא בלי ידיים. למה לא שחררת? מי אתה? בוא בלי ידיים. מי אתה בכלל? אתה יודע איפה זה מרכז מזרח? דוד חבר שלך נעשה פה חגיגה. סיפה, אתם לא יודעים מה היה לי לפני כמה זמן. יאללה, נו. שרתי את המפתחות שלי אצל ליאור באוטו. אוקיי, ליאור הלך לצבא, אמר לי, דבר עם אבא שלי, שיהיה בבית, תלך תקרא את המפתחות. טוב, יהודה, מה העניינים? זה יונתן. אוי, מה שלומך? וזה, אתה דלת, לקח את המפתח, כן, כן. שאלתי במפתחות אצלך, הוא אומר לי כן, הוא שואל אותי כאילו אני איזה גנב, איזה צבע המפתחות? אני אומר לו כתום אדום, הוא אומר לי צודק, אז בוא תיקח אותו. אני אומר לו טוב, אני בא בעל הבית, אני בא רואה את חץ, כולי יצא, חושב מיקי, מה העניינים, נאללה, חמודה וזה, אני בא נוגע בחץ, נהיה קשה כמו אבן, ככה. ככה! יהודה ידו, לא נעים לו, עושה לי, הוא זקן, זקן. עכשיו יהודה משחק אותה, אל תדאג, הוא יתעורר לחיים, הוא בא לגעת בכלב, ככה, קשה כמו אבן. ואני אומר לו, בוא נה יהודה, לא נגעתי בו ביום שהוא עושה לי, לא, הוא זקן כבר וזה. עכשיו אנחנו באים נוגעים בו כמו כלב מת. כמו בסרט יענתו, מריה השתגע וזה. אתה רואה את הכלב, זה קשה. משתגעים על מרי. קשה, עם הגבס, עם הגבס. מריה השתגרה. אמרת מריה השתגרה? אחרי זה הוא בא שואל אותי, אני אומר, עברנו את הכלב יענתו, עברנו את יענתו זה. הוא בא שואל אותי, בוא נע איפה זה מפתחות, אני אומר לו, אתה שואל אותי, הוא אומר לי, את מי נשאל? אני אומר לו, אתה הכבאת אותם, אני יודע איפה. אז אחרי הוא בא יורד כזה מלמעלה, עושה לי מפתחות סתומות ואדומות, אני אומר לו כן, הוא אומר לה, זה שלך.